להטיף לו כמה זה. Yeah.
משתתפים בהתוועדות יום הולדת, כולם צריכים להגיד לחיים לכבוד בעל יום הולדת. לא לשכוח רבי נחום. נחום חיים, שמעתי מהרבה בנוגע להתוועדות של יום הולדת. אנחנו מציינים התוועדות של יום הולדת של רבי נחום ושל רבי מנדי. יש בה, בחז"ל כתוב שהיה מחלוקת בין בית הלל לבית שמאי, האם נוח לו לאדם שנברא או נוח לו שלא נברא. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על כללות החיים של האדם, אדם נולד, יש לו אחר כך זמן שעוזרים לו, מלמדים אותו, אחר כך הוא צריך בכוחות עצמו, האדם לאט לאט מתקדם, אחר כך לומד, מתחתן, צריך לפרנס וכולו וכולו. אם אנחנו מסתכלים על כללות העניין, האם נוח לו לאדם שנברא או נוח לו שלא נברא, היה מחלוקת ודיון על זה בין בית הלל לבית שמאי 3 שנים. זאת אומרת, זה היה ויכוח בפברנגל, אחד אומר ככה, אחד אומר ככה, זה לא עבר בקלות. אחרי 3 שנים הם הגיעו למסקנה שנוח לו לאדם, נוח לו לאדם שלא נברא, שעדיף שאדם לא יבוא לעולם, נוח לו שלא נברא. למה? כיוון שהעולם מלא מורכבויות ומלא קשיים. מי צריך את התוכנית שלנו? מי צריך את כל הדבר הזה? עדיף להיות במקום רגוע, שקט. אז הרבי שאל בהתוועדות, אם בית הלל ובית שמאי הגיעו למסקנה שנוח לו לאדם שלא נברא, אז למה מציינים חגיגה של יום הולדת? הרי כל השאלה זה כל העניין זה בדיעבד. אתה יכול להיות בגן עדן, יושבים ונהנים מזיו השכינה, ושם להיות עם הקדוש ברוך הוא. הרי כל אחד יודע שהנשמה הייתה מאות שנים למעלה. ראיתי פעם תשובה שמישהו התווכח עם הרב על איזה דבר, רב אמר לו,
אני לא רוצה להיכנס לוויכוח, אני רק רוצה לתת לך נקודה למחשבה. הנשמה שלך הייתה אלפי שנים בגן עדן, היא באה לעולם לזמן מסוים ותחזור לגן עדן. האם כדאי בשביל הזמן המסוים לפספס את העבר והעתיד? ותשובה אצל הרב זה די חריף. אבל זה כנראה אותו אחד היה נודניק יותר מדי גדול, ולא רק נודניק, אלא היה בלשוננו, הוא לא דיבר לעניין. זה לומר לו, תראה, אני מנסה להסביר לך. אתה מנסה להתווכח איתי. הנשמה הייתה אלפי שנים בגן עדן, והיא חוזרת לגן עדן. גן עדן, ימות המשיח, זה אותו דבר. המצב שהיה לפני זה, על דרך זה ימות המשיח, זה עוד פעם חוזרים לעידן שהרצון והחשק והתענוג והעיווי והציפייה זה לדברים אחרים לגמרי. אז רבו, אני לא יודע אם כדאי לך בשביל כמה עשרות שנים לפספס את הכל. אלפי שנים הנשמה הייתה. רבו, תתבונן בזה ותענה לי תשובה. תתבונן, תחשוב בזה. אז הרבי שאל בהתוועדות, אז מה זה התוועדות של יום הולדת? אם נוח לו לאדם שלא נברא, והנשמה הייתה בגן עדן, אז מה עושים התוועדות? אתה שמח? הרי זה בדיעבד לכאורה. אז הרבי הביא מאדמו"ר הזקן ביור נפלא. יש בליקוטי תורה ביור נפלא בעניין. בוויכוח בין בית הלל לבית שמאי, הוויכוח אם נוח לו לאדם שנברא, או נוח לו שלא נברא. ומה המסקנה? שנוח לו שלא נברא. אבל כולם מודים שטוב לאדם שנברא. וההבדל בין נוח לטוב זה מן הקצה אל הקצה. אם האדם שואל את עצמו מה יותר נוח, לא רק בגשמיות, אלא מה יותר נוח מבחינה רוחנית, מבחינה חווייתית אלוקית, רגשית, עם כל המילים הגבוהות, שאנחנו לומדים בחסידות, אהבה ועירה וכו'. מבחינת נוחות לנשמה, עדיף שהנשמה תהיה למעלה. אבל אם אתה שואל מה טוב, ההבדל בין נוח לטוב זה התוועדות יום הולדת. אם היית מתרכזים ליום הולדת לדעת מה נוח, אז אין מה להתוועד. מה? נוח? נוח לכתחילה שהיינו, איך אומרים, נמצאים בעולם יותר מרומם, בעולם בלי דאגות. בעולם בלי קשיים, בעולם שכולו טוב, בעולם שכל הזמן מתחברים לנקודה, בלי כל האתגרים והבעיות. אבל אם מדברים מה טוב לאדם, טוב לאדם שהוא נמצא כאן. וזו נקודה מאוד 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 מעניינת, שדורשת מאיתנו מחשבה. אדם נמצא בעולם, ואנחנו חסידים של הרבי, יהודים, ירי שמיים, חסידים, כל אחד קשור ורוצה להיות יותר קשור, רוצה להיות יותר מחובר, ומסתכלים עלינו, על כל אחד מאיתנו בתור יהודי, בתור יהודי דתי, בתור יהודי חסיד, בתור יהודי חסיד חבד. מה אתה אומר? האמירה הראשונה של חסיד חבד, שהוא מחפש לעשות מה שטוב ולא מה שנוח. וזה לא פשוט. דבר ראשון, צריך להעמיד את הראש נכון. כדי לדעת מה טוב ומה זה נוח. ואחרי שמחליטים מה זה טוב ומה זה נוח, אז עושים מה שטוב. אבל יש איזה סוד, שלמרות שצריכים לעשות מה שטוב ולא מה שנוח, אם עושים מה שטוב באמת, זה גם נוח. זה גם נוח. אבל המניע צריך להיות מה שטוב. המניע שמבקשים ממך דבר, שאתה נמצא בפרשת דרכים, שאתה שואל את עצמך, מה אני צריך לעשות? מה השם רוצה ממני? מה אני עושה בעולם? תשאל את עצמך, מה אתה עושה טוב? מה אתה עושה טוב? טוב זה לצאת ממקום הנוחות. לצאת ממקום איפה שאני נמצא. התוועדות יום הולדת, שאנחנו באים כל אחד להזכיר לשני, נולדנו כדי להיות במקום הטוב ולא במקום הנוח. אז זה מתוועדים. זה התוועדות, לעשות מה שטוב, אבל שעושים באמת מה שטוב, זה הדבר הכי נוח שיכול להיות. ברגע הראשון, יותר קל ללקק גלידה, ללקק שוקולד. יותר טוב אבל לאכול פירות, ירקות. אז הילד אומר לי, אמא, אמא, את לא אוהבת אותי. אני רוצה לאכול לחם עם שוקולד, וכל כך נעים לי לאכול את זה, ואני מוכן לאכול כיכר שלם עם שוקולד. והאמא אומרת לבני היקר, אני יודעת שאתה אוהב את זה. אבל אתה יודע מה טוב לך? טוב שתאכל ירקות ותאכל דבר מזין, תאכל דברים. אבל ילד לא קולט ברגע הראשון. אבל שהוא מתמיד בזה ועושה את הדברים שהאימא מסבירה לו שזה טוב,
בסוף הוא מבין שזה נוח, לא רק שהוא מבין, הוא גם מרגיש שזה נוח. מרגיש. אנחנו נמצאים היום בכזה זמן, בכזה מה מדומצר, שכל אחד מאיתנו שזוכה להיות קשור לחסידות, לרבה, הוא נמצא במקום הטוב ביותר. אבל העולם הזה מבלבל אותנו, שאולי יש דברים שהם יותר נוחים ברגע הראשון. והם באמת יותר נוחים ברגע הראשון. אבל יהודי שקשור לחסידות, לרבה, אומר, דבר ראשון, כל שאלה מה טוב. מה טוב? נולדתי כדי לעשות את הדברים הטובים. טוב זה דבר נפלא, טוב זה דבר אינסופי, דבר אינסופי. ומי שקשור עם הטוב שהרבי מלמד אותנו היום, ונותן לנו את הדרך וההוראה, הוא מרגיש וחי שהדברים האלו גם נוח. זה גם נוח. זה נוח וזה נעים. וזה התוועדות, התוועדות של יום הולדת. אני מכיר איזה חסיד בדור מלפנינו שנמצא איתנו. הוא אומר לי, מאוד קשה לי עם ההתוועדות יום הולדת, שהרב אומר לעשות התוועדות. הוא אומר, אותנו חינכו שמי שנולד, אז מה, אתה עושה צימס מעצמך, נולדת. אף אחד לא צריך לדעת מתי נולדת, אף אחד לא צריך לדעת בכלל שנולדת. אם היה אפשר לשכוח שנולדת, עוד יותר טוב. ככה, לך תחילה, הוא אומר, ככה חינכו אותנו כל השנים. שאתה מגיע, הגיע איזה נשמה מעולם האצילות, הגיע מישהו שהוא בעייתי. ובמשך השנים נהיים יותר בעייתיים. אז מה אתה חוגג? רבותיי, הגעתי, תשמעו, אני משהו מיוחד, בואו נחגוג ביחד. ובאמת, דור הקודם, לציין יום הולדת, זה היה אצלם בושה. אני מכיר היום, אני לא רוצה לציין משמעותי חסידי. אני אומר לו, מזל טוב ביום ההולדת, הוא עונה לי כמו בתשעה מאב. הוא באמת מרגיש כך, הוא מרגיש, הוא אומר, תשמע, אתה עושה ממני צחוק, אני כל פעם שאני נזכר שאני נמצא ואני לא בסדר, אני בדיכאון, אני שבור, לא דיכאון, אבל הוא באמת חי את זה, הוא חי את זה בצורה פנימית. נשמע כמו הסבר שלך. אתה מדבר דברים טובים. משפחה רוצים לעשות מה? לא הולך, זה לא, מה? אתה מציין ש... ציין שאני נמצא ואני חי ואני נולד ואני נמצא. לא בדור השביע, אבל זה לא מהדור. רגע, טוב. צריך להבין טוב מה שחשבו. אחר כך צריך להבין מה התחדש. אבל צריך להבין טוב מה הגישה הזאת, לא שהיא גישה לא נכונה. זה גישה נכונה. אם חיים בגישה הזאת, אפשר אחר כך לחיות בגישה יותר מרוממת, שהיא בעין ארוך. עכשיו אני אומר שמברכים שהחיינו. כן? הרי מדבר שהחיינו. מה הפשט? הגישה הזאת, בוא נחשוב, כל החסידות מדברת שאני לא נמצא ואין עד מלבד ואין עד מלבד ואין עד מלבד ואין. פתאום מגיע יום הולדת, אתם יודעים, אני נמצא, בואו תציינו, תכבדו אותי, בואו תתאספו לכבודי. מה זה, איך זה מסתדר עם כל מה שאנחנו לומדים, כל מאמר וכל שיחה וכל שיחה וכל מאמר שהוא לבדו הוא ואין זולתו ויהודי שליח של הקדוש ברוך הוא וזה כל הכוונה וזהו וזהו, פתאום מתאספים לכבודו. אז באמת זו שאלה, אלא מה? שהרבי אומר לנו, תדע שזה מה שאתה נמצא, אתה חוגג יום הולדת, אתה חוגג שיש הקדוש ברוך הוא סומך עליך, שאתה תגלה אותו בעולם, אתה תהיה שליח שלו, ואתה לא חוגג על עצמך, אתה חוגג על זה שבאמצעותך הקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. על זה אתה מברך שחיינו. השם בחר בי ואמר לי, אתה שליח שלי, ואני לא יכול להסתדר בעולם בלעדך. כן, לא יכול להסתדר. אם הייתי מסתדר, לא היית מגיע. יש לי בגן עדן מיליוני נשמות שנמצאים איתי. שלחתי אותך פה, אני אומר לך, אני צריך אותך. ואתה תשלים לי את הכוונה. אנחנו הרי לומדים בחסידות שהלש שנע מימין לשמאל זה בהשגחה פרטית. שנשמה יורדת לעולם, ואני היום נמצא כאן בעולם הזה, ברחובות, ירושלים, בבני ברק, במגדל העמק. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני צריך אותך. אם הקדוש ברוך הוא לא אומר את זה, הוא לא היה מביא אותך. כמה פעמים שמעתי מהרבי, לרבי יש כאלו משלים, לפעמים בלבט שמשלים. אני זוכר כמה פעמים, רבי אמר, אישה עקרת הבית שראויה לשם עקרת בית, אין לה בבית לא דבר מיותר ולא דבר חסר. כל דבר יודעת, ואם תשאל אותה, היא תגיד, זה אני צריך להיות דווקא פה. כי היא יודעת שהבית צריך להיות מסודר. דברים מיותרים מפריעים לאווירה בבית. דברים שחסרים, אז היא כל דבר, זה רבה אמר, אם אישה יהודיה שהיא עושה, אז כל דבר,
הקדוש ברוך הוא שבעל הבית שם בעולם דבר מיותר, אז אם הוא שם אותי בעולם אז הוא צריך אותי. ואם היום הוא אומר אני צריך אותך עוד שנה בעזרת השם, עוד שנה ועוד שנתיים חיים ניצחים הוא צריך אותך, אז כל יום שהוא אומר שהוא צריך, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני, אתה, מוישה ינק ליצחוק, אני צריך אותך, אני רוצה אותך ואני צריך אותך, ואני לא יכול להסתדר בלעדך. ומי שלומד חסידות ומאמין באופן ודאי בתורת הבעל שם טוב, שכל דבר בהשגחה פרטית, והקדוש ברוך הוא אומר, אני מנהל את העולם לא פחות מהקרת בית. הקרת בית מנהלת בית של 100 מטר, 200 מטר. אני מנהל עולם קצת יותר גדול, אבל זה, ליכולות שלי זה בית כמו מטר על מטר, אותו דבר. המצלמות שלי יותר גדולות, ואני רואה את הדברים יותר בעומק, ואני צריך כל דבר. אז יום הולדת, שמציינים יום הולדת, זה יום שיהודי אומר להשם, הודו להשם כי טוב נולדתי. השם אומר, אני סומך עליך. חשבתי לעצמי כמה פעמים, סתם, אם הייתי מתבונן בזה כל יום פעם אחת, פעם אחת, שהשם אומר לי, אתה, מנחם, אני צריך אותך. אני לא יכול להסתדר בלעדך. אני צריך אותך. מיותרים כבר לקחתי אליי. יש לי שמה, פה אני צריך אותך. יש לי הרבה עולמות. כאן אני צריך אותך. וזה העולם שאני הכי הרבה רוצה. וזה העולם שאני מתווה עליו. וכל העולמות עומדים על זה. אני צריך אותך. היו לפניך כל מיני צדיקים? היו, נכון? עכשיו אתה נמצא, עכשיו צריכים אותך, עכשיו אני צריך אותך, ורוצה אותך ושמח איתך. זה לא שאני רוצה אותך, אני חייב אותך. זאת אומרת, אתם אומרים, נתקעת לי ואני לא יכול להתפטר ממך. אני כל רגע שאני נותן לך להיות, אני רוצה שתהיה. אני רוצה שתהיה. אני צריך אותך. אנחנו שרים את הניגונים ממעלה שזז מימין לשמאל, וכל החצי חסידות זה על ההשגחה הפרטית. האבן, פה, שם, הדרשות והרצאות ופילוסופיות ומה לא בונים על זה, על העלה שזז מימין לשמאל. העלה שזז מימין לשמאל זה השגוח הפרטיס, באמת זה מצחיק. העלה שזז ביער מימין לשמאל השגוח הפרטיס, הוא בודק את זה. והנמלה שנכנסת מתחת זה ממש בשבילה איזה יעזר לה מהחום של השמש. הבעל שם טוב והרבי מדברים על זה מאמרים על מאמרים על מאמרים, שתדע שתנועה של צומח וזה, זה הכל בהשגחה פרטית. נו, ואני? אני לא דוימן ולא צומח ולא חי ולא מדבר. אני יהודי, אני חסיד, חסיד של הרבי. נו, אז אין עליי השגחה פרטית מדוקדקת? ולא בכל יום שאני קם בבוקר אומרים לי, צריכים אותך, רוצים אותך, חייבים אותך. למה? תחשוב. תחשוב, מה אתה צריך לעשות? תחשוב. אז התוועדות של יום הולדת זה אמירה, אני רוצה אותך. אני שמח איתך. אני בטוח שתעשה מה שצריך לעשות. תתוועד, תעשה יום הולדת. נכון, אם אני חס שלום לא עושה מה שצריך לעשות, אז אני מתבייש שיש לי יום הולדת. אבל אם אני מתבונן, מה זה יום הולדת? ואני... חיים לחיים שכל יום ניוולד מחדש. חיים כל יום מחדש. כל יום הפכת לי את היום בסופו. סי כי יזמרו לו, כי יזמרו לו, Hey!
דודי לחיים, אוריה לחיים, זמרוני, זליק בן ציפורי רפייגר, רפואה שלמה, מיילה מדרך הטבע. אנחנו נמצאים בשבוע מאוד מיוחד, שבוע של פסח שני, שבוע של תסבוב עיר, כידוע ליהודים, יום שהרי בחלק את הדבר מלכוס. והשבוע של ל"ג בעומר. בחסידות מבואר שהשבוע הזה זה שבוע של ספירת האות. האות. אתמול היה חסד שבעוד, היום גבורה שבעוד, וכן הלאה. ל"ג בעומר זה הוד שבעוד. מה זה הוד? מה זה המילה הוד? הוד זה הודיה. הודיה. אין דבר יותר חשוב מלהודות. אין דבר יותר חשוב. להודות זה הדבר הכי נפלא. העולם מתחלק לאנשים שמבקשים ואנשים שמודים. מי שמתעסק בלהודות פחות מבקש. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לתקשר אתכם. אני רוצה שתקשרו איתי באופן של הודיה. כל הזמן שיהיה לכם מה להגיד תודה. אני אתן ואתן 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 שאתם כל הזמן אוכלים, לא יהיה לכם, תראה, אני רוצה להגיד תודה עוד. היום עוד זה הסתדר וזה הסתדר, זה הסתדר. אילו פינו מלא שירה קיים. רוצה להגיד כל הזמן תודה לשם. לפעמים קורה שהאדם לא שם לב לטוב, לפעמים קורה שהוא צריך לבקש. בקשה זה דבר נפלא. השבוע של ספירת העומר שנמצאים היום זה הוד, הודיה. המילה הודיה זה מילה שמתחילים איתה את היום, מוידה אני. לא מזמן התפרסם סיפור. היה ילד שנולד בארצות הברית, להורים שלו היה מקולת, והוא בתור נער צעיר עזר להורים במקולת. בין הדברים שהוא עזר, הוא עזר להביא את ה... יש משלוחים כמו שיש בארץ, בארצות הברית היה לפני זה, והוא היה נער משלוחים. אמא של הרבה, הרבנית חנה, הייתה מזמינה בטלפון מהגרוז, מהמקולת, כל מיני דברים. הייתה מכינה, מזמינה דברים. דרך אגב, בסוגריים. סוגריים זה מיימר המוסגר, אבל עיצה, עיצה. יש רשימות של הרבנית חנה שהיא רשמה. זה התפרסם לפני כמה שנים בדבר מלכוס, עוד לא יצא לאור בדפוס. אבל יש איזה באתר שנקרא ועד הנחות בלשון הקודש, יש את הרשימות. מי שרוצה מפעם לפעם, יש רשימות של הרבנית חנה שהיא רשמה רשימות על אורח החיים שלה עם בעלה, עם רב לוי יצחוק. הרשימות האלו נמצאים באינטרנט, גם בעברית, גם ביידיש, גם בצרפתית, גם בספרדית, גם באנגלית.
מי שרוצה ככה מפעם לפעם קצת להתעורר בעבודת השם ומחפש איזה ספר, לא ספר חסידות, כי לפעמים בספר חסידות עד שאתה מצליח לא תמיד מצליחים, איך אומרים, לנגוע בנקודה מיד. ברשימות של הרבנית חנה יש שם דברים נפלאים, מעוררים את הלב לעבודת השם באופן בלתי רגיל. מי שלא קרא את הרשימות מוזמן לקרוא, וגם מי שקרא כדאי לו לקרוא עוד הפעם מניסיון. כל פעם שפותחים את זה מתעוררים לתשובה מחדש. לא צריך ללמוד לא דרך חיים ולא, אתה קורא את זה אתה מתעורר לתשובה. זה דברים שאולי חלק יודעים וחלק לא יודעים, אבל יש שם דברים נפלאים, נפלאים. נחזור לסיפור. אז הרבנית חנה היא הייתה מזמינה לבית דברים. הבחור הזה היה מביא דליברי. היה מביא. והרבנית הייתה שואלת אותו מה שלומך, כי מאמו המנהג נותנים גם טיפ. אז היא נתנה לו תמיד איזה טיפ. היה פעם שהוא הגיע לבית ופתאום הרבי היה בבית גם. אז הרבי כמובן בתור רבי נימוס, הרבי מיד שאל אותו איך קוראים לך, והרבי התעניין. ואחרי שהוא סיים הרבי נתן לו 10 דולר, לא זאת, 10 דולר, נתן לו 10 דולר. זה היה טיפ שהיה לא מוילו מה זה, זה היה מהצילות ולמיילו. כזה טיפ לקבל בבת אחת, והם מקבל חצי דולר, דולר. הוא יצא החוצה, ושאלו אותו, מה היה בתוך הבית? הבחורים. אז הוא סיפר שהרבא נכנס לבית, והרבא שאל אותו וכו' וכו'. הוא לווה, אז הוא אמר, הרבא נתן לי 10 דולר טיפ. אז אמר לו מישהו, אני אתן לך 20, ותיתן לי את ה-10 מתנה. אמר, בבקשה. 20 דולר היה מאפשר לקנות חליפה, ולא היה לו חליפה קרועה. עם נעליים, עם חבורה והכל. היה אפשר 20 דולר בשנות ה-60, היה אפשר לקנות חבילה. בשמחה הרבה, לא יודע, 20 או 30, נתנו לו אבל סכום יפה. הוא הרוויח, הוא בא הביתה, והוא סיפר בשמחה גדולה לאבא שלו, שיש לו כסף לחליפה, אבא שלו ראה חליפה חדשה, סיפר לאמא, הוא קנה חליפה, אז האמא, האבא שקנתה איתו, ואבא שאל מאיפה חליפה, אז הוא סיפר את הזיפור. אז האבא כמובן לא היה נחת דעתו, אומר לו, תשמע, הרבי נתן לך דולר, נתן לך סכום, נתת איזה האם ירגו אליקים, אתה מחליף, מה אתה תוכח, אתה מוכר כאלה דברים, מה זה, זה כסף, נותנים מקבלים מהרבי משהו, זה לוקות. טוב, הוא היה ילד צעיר, הוא לא הבין, הוא התחרט, אבל כבר חליפה הייתה אצלו. והוא אחר כך הוא הגיע עוד פעם כמה פעמים לבית של הרבי, של הרבנית. אז הוא פעם שאל את הרבנית שתגיד לו אם היא יודעת מה התפילה שהרבי הכי מחבב. ילד בן 15, 16, 17. אז היא אמרה לו, תגיד, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודעת מה הוא הכי מחבב. זאת אומרת, אבל אני אחשוב, אני אשאל אותו. בסדר? עבר זמן, הרבי היה מבקר את הרבנית הרי כל יום, כיבודם היה מבקר כל יום. מי שיכול לבקר כל יום צריך לבקר כל יום, מי שלא יכול לבקר כל יום צריך להרים טלפון כל יום, צריך להרים לפחות להרים טלפון כל יום. הרבי היה מבקר יום יום. שמעתי מרב זושה פויזנר שמי שלא ראה איך שהרבי ליווה את אמא שלו לא ראה דברים. הרבי היה מחזיק את האמא שלו ביד, היה מלווה אותה, זה היה משהו לא רגיל שלא ראה את המעמד הזה בהתמסרות יום יום, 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 יום. כמעט 20 שנה, מתוך הרבי יום יום ביקר אותה, שבת, יום שישי, כל יום, אפילו שהרבי ישב שיב על הרח שלו, אז הרבי גם בא לבקר אותה, וכידוע הסיפור, שהרבי ביקש שמישהו יתקשר, וככה, יום יום. נו, היום לא כל אחד גר קרוב, אבל להרים טלפון אפשר להרים כל יום. וצריך להרים טלפון כל יום. על כל פנים, אז היא שאלה את הרבי. אז הרבי אמר לה שהתפילה שהוא הכי מחבב זה מוי דעני. מוי דעני. מוי דעני זה התפילה שהוא הכי מחבב. לא יודע אם הרבי הסביר, אומר לו מוי דעני. מי שמכיר את השיחות של הרבי, שרצו להדפיס שהרבי ייתן מכתב לספר הערכים,
ספר הערכים זה ספר אנציקלופדיה במושגים אלוקיים חסידים, אוחזים באות א', יש כבר 8-10 כרכים, אוחזים עדיין באות א', בפרט השם זה יגיע לאות ת', בתקופה השנייה של ימות המשיח, כנראה יהיה, לא יודע כמה, 5,000 כרכים או אין סוף כרכים, אוחזים עדיין הכל באלף, חסידי סוחזת עדיין מאלף, אלף, אור אין סוף, אור אין סוף, עוד דרגה באור אין סוף, עוד דרגה, אלף עוד לא נגמר, אוחזים מאלף, על זה עצמו צריכים להתפעד לילה שלם. כותבים ספר כבר 40 שנה ואוחזים עדיין באלף. ובספר הזה מי שבקי בספר אחד מתוך 10 ספרים האלו יכול לרקוד על הגג כל היום. כל היום יכול לרקוד על הגג. לרקוד היום לצפצף על אילו מה זה... לא סתם לצפצף, לצפצף ולא יודע מי, לא מגורדי שחקים. צפצף על אילו מה זה מי, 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 מי. לא, מעק, מלמה... מחלל החיצון. מחלל החיצון, או, זה המילה. מי שיודע ערך אחד בספר הזה... יכול לרקוד על אילו מה זה ונוחזים באלף. אז ביקשו, אז ביקשו מהרב, אם יש אחד בחדר זה הוא מצפצף על העולם הזה. לא חייבים ללמוד ספר חייכם לצפצף. צפצף אפשר לעבוד בסוכנות נסיעות, אפשר לעבוד בהרבה מקומות לצפצף. אפשר לצפצף. לצפצף על העולם הזה זה מתנה. הוא מצפצף על כל העולם. הוא כתב בבית כבר את האות ב'. חיים, חבר'ה לחיים. חיים, חיים. אבל היה סיפור הלאה גם כשהוא פגש את הרב עוד הפעם שמה, והרב נתן לו אז שני שטרות. הוא הלך לכוי של ברוכה, והוא אמר לרב, אבא שלו אמר לרב, הבן שלי לא ידע. אז הרב אמר, הרב חייך ומסיע, יהיה בסדר. פעם הבאה שהרב פגש אותו, הוא נתן לו סכום כפול, אמר לו, אחד תמכור בחוץ. תראה מה זה, איזה אהבת ישראל. אחד תשמור לעצמך, תראה איזה אהבת ישראל. ראי זה אהבת ישראל, אחד תמכור בחוץ תרוויח, תעשה ביזנס, תרוויח, אחד תשמור לעצמך. אדם מוכר, אתה אומר לו, תמכור את הדולר, שם אתה נמצא, תמכור אותו. אם אתה נמצא שם, תמכור אותו. תמכור אותו, דבר ראשון תהנה. ראשון תהנה, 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 איך אומרים, לא באצילס, תהנה כאן בעולם הזה. לנימוס, לרגישות. זה ילד, ילד משפט. אבא שלו התבונן, מציקים לו בבית ספר. הבר מצווה. פשוט גם, בחי התוועדות. ביטל התוועדות, ביטל אור אלוקי, ביטל אור אלוקי, שמחכים לזה בכל העולמות. התוועדות של הרב מחכים מלמעלה עד למטה, אין מקום בעבר. ביטל התוועדות כדי שיחסו לילד, יוד כיסלו. מה זה מלמד? זה מלמד שאפשר ללמוד הרבה, ולחסיר וזה, אבל לפעמים הרגישות, אתה קטנה, כשמדבר עם האדם, זה... בטח, זה המבחן, זה המבחן. כל שנוח הבריאות, שמעתי מיהודי שהיה אצלנו בסלי, מגדל העמק, אנחנו עיר של ספרדים צדיקים, עיר של אנשים פשוטים, אין פילוסופיה. אז אני פוגש אנשים, אני שואל, נו, איפה היית צדיקים, מפה אני אוהב לשמוע, אם הייתי באוזן, אני שואל, היית, תספר לי מה ש... זו מזמן פגשתי איזה יהודי, והייתי אצלנו בסלי בתפלד, והייתי פה בנתיבות, אז הוא אומר לי, אתה אומר, תספר לי משהו. אז הוא אומר, באתי אליו פעם, ודיברו על איזה בן אדם, ו... מישהו אמר שהוא ככה וככה וככה. אמר, אבא סני אמר, עליו המשנה אומרת בערבית, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. דבריכם בטלים ובוטלים. רוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. הוא אומר לי, את ההסתכלות יהודי שאנשים אוהבים אותו ושמחים איתו, הוא עוזר לאנשים, צריך להתפלפל, רוח כל שרוח, המשנה אומרת, כל שרוח הבריות, לא כתוב כל שרוח חסידים, משכילים, פילוסופים, אוי, בריאס, בריאס, אתה יוצא החוצה. עמא דבר, לא ברחוב, את מגדל העמק. בריאות. פה יש מכון ויצמן, כולם יכולים לשמחים על מכון ויצמן, רחובות. מכון ויצמן, מגדל העמק זה עיר, כולם אנשים של בריאות. בריאות, ממש בריאות, בריאות. כולם של שוק. שם הכל שרוח הבריאס נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. איפה אוחזים? אנחנו, אפרים, תזכיר לי, אמן אמור אוחז. הסיפור. אז הרב אמר שהוא אוהב את המוי דעני. אז שרב יואל כתב את הכרך הראשון, אז הוא ביקש מהרב שהרב יכתוב איזה, שהרב ייתן מכתב, ביקשו מהרב. אז הרב אמר,
באם יכינו השיחה שדיברתי על דבר מועד דעני לפני כמה שנים ביוטס קיסלב, הרי זה יהיה הקדומה לספר הערכם. אני אומר את התוכן. אני אומר, אני לא יודע לכתוב משהו אחד. שיחפשו את השיחה שדיברתי על מועד דעני, כמו שהרבי דיבר איזה רבע שעה, שיכינו את זה, ורבי דיבר על מועד דעני, דברים כאילו עמוקים, חשבתי כמה פעמים, לא יודע, אני אומר עכשיו סתם דברים מהלב. רשבי רצה לעשות קונצים. אז מה הוא עשה קונצים? הוא אמר, רבותיי, מה הפסוק הכי פשוט? בראשית ברא אלוקים שמיים וארץ. מה רשבי כתב על זה? כתב על זה תיקון הזוהר. 70 תיקונים, 70 פרקים על הפסוק הכי פשוט. אפרים, אתה איתי? תכניס אותם, תכניס, יש מקום. חיים, מנדל חיים. רשבי, לדבר על רשבי זה צריך על זה, אני לא יודע, אבל... שכוח, שני אלה שכוח. אז רשבי רצה להראות שחבר'ה תתעוררו. אז הוא כתב על הפסוק בראשית ברא אלוקים, כתב 70 פרקים. שבמירון שרים, אומרים, עשה 70 תיקונים. על מה? על בראשית ברא אלוקים. מה רשבי רצה להגיד? רבותיי, תשמעו, אם אתם רוצים להיות איתי, על פסוק אחד יש לי 70 פרקים. תיקוני זוהר. אם אני מתחיל להסביר את כל התורה, בעזרת השם, יחד עם ספר הערכים. נסיים את זה יחד עם ספר הערכים. בסוף זה יגיע, אבל תראה, זה יהיה עם ספר הערכים הזו. הרבה אמר, רבותיי, אני אוחז לפני זה. אני מתחיל עם מועד דעני. אתם רוצים להיות חסידים שלי? מתחילת היום, מהחדש, אני מתחיל מההתחלה. מההתחלה, לא מוכן מהאמצע, מההתחלה. אתה קם, תהיה שלי. אתה רוצה להיות שלי? יש לי מועד דעני, יש לי מועד דעני חדש. המועד דעני של הרב, שהרב דיבר אז בשיחה, זה קונטר סיניון של תרס חסידס, פשט, רמז, דרוש, סוד חסידס. הרב אומר שמה שהמועד דעני על פי חסידות, הוא בעין ארוך למועד דעני על פי קבולה. אתה שומע? המועד דעני על פי חסידס, הוא בעין ארוך למועד דעני שעל פי קבולה. קודם מסביר מה זה מועד דעני על פי פשט. אחר כך על פי דרש, רמז, סוד, והמועד דעני שעל פי חסידס הוא בעין ארוך. וזה הרב נתן הכנה לספר הערך. מה זה קשור לענייננו? עכשיו זה זמן לילה, אי אפשר, לא צריך לדבר, לא לדבר דברים גבוהים. צריך לדבר דברים פשוטים. אז השבוע הזה, זה שבוע של ספירס האויד. אויד, להודות, להודות. אני רוצה להגיד משפט אחד, אני אוחז במשפט אחד להגיד שכה. זה המשפט שאני רוצה, עד לכם היה רק שיריים. אנחנו נמצאים בשבוע של ל"ג בעומר. השבוע ביום רביעי בלילה זה ל"ג בעומר. ל"ג בעומר, אין מילים. שהפה לא יוכל לדבר, מה זה ל"ג בעומר? ל"ג בעומר זה אין מילים. לא לדבר לשיר בצפת מול כל התנקסור. אל תדאג לו. ל"ג בעומר זה יום שאין אי אפשר להסביר במילים מה זה ל"ג בעומר. בעומר זה עצם, זה יחידה. והרבי אמר, שמעתי מהרבי בהתפעדות, אני רוצה שכולם ישמעו. דבר קצר שכולם ישמעו. כל אחד יעשה עם זה מה שהוא רוצה. שמעתי מהרבי שני משפטים על ל"ג בעומר. פעם אחת שמעתי מהרבי בהתוועדות. הרבי אמר, אפילו אם אתה יודע שיהיה בתהלוכה צן טויזנט קינדר, וזה הלשון, יהיה עשרת אונדוקנס ברנג נוח אין קינד, אתה יכול להביא עוד ילד אחד, תתאמץ את כל המאמצים, ואינוך אין קינד איזהוי לו מולה ולחובד רשבי דרקין טייפס מוקם בעין ארוך. אפילו אם אתה יודע שיש 10,000, זה המספר שהרב אמר, דו וייסט עשת זין צן טויזנט קינדר. נו, מי מאיתנו מצפה ל10,000 ילדים בתהלוכה? אני חושב שברחובות יהיה 10,000. בסדר? מצוין. אז אם אפשר להביא 10,000... לא, זה לא יש לך 10,000 ברחובות. מצוין.
אז הרב אומר, אם אפשר להביא 10,001, רשבי טנץ מדם. הרב אמר, ברוי ועם אדרס מלך. ואז הרב אמר כזה משפט, אני לא זוכר הרבה פעמים את המשפטים האלו. הרב אמר, הוא טוען, הוא מממן את התהלוכה. ארגיד גלט. הוא מדבר עם מישהו אחר על התהלוכה. אז הרב אומר, זה מצווה שבגופוי. זה מצווה שבגופוי. אתה עצמך צריך להתעסק בזה. ברגע שהתלמיד שלך ישמע שאתה מדבר איתו על התהלוכה, אבל אתה עצמך לא מתאמץ שיגיע עוד ילד, אז הוא יביא בקבלתו לעוד ילד, כי הוא שמע ממך שזה מאוד חשוב. אבל ברגע שהוא יראה, אני חוזר על דברי הרב, שאתה בעצמך מתאמץ להביא עוד ילד לכבוד רשב"י, אז זה יגרום אצלו בעין ארוך. הרב אמר, הוא נחזוק נוחמות אפילו הספרן צן טויזנט קינדר. הרב מתבטא בשם נוח אין קינד. אז שמעתי מהרב איזה משפט, הוא אמר, אין קינד זה אוילום מולה, נישקין אוילום שולם נורא אוילום מולה. שעוד ילד בא זה לא עולם שלם, זה עולם מלא. שלם, מלא הפירוש הדבר, הוא לא גדוש, הוא מלא, הוא מלא, הוא מלא. כל ילד שיגיע לכבוד רשב"י זה עולם מלא. זה לא, אפילו לא, אין קינד. זה היה בהתוועדות. אחר כך היה התוועדות בשבת, כנראה שהחבר'ה לא קלטו שהרב התכוון כפשוטו. והיו אנשים שהיו בבית בשעת התהלוכה. אז הרב אמר, אז הרב אמר, הוא אמר, רשב"י היה בתהלוכות ואתה היית ישבת בבית, אכלת, לא פרדם, פרדם, אמר פרדם, היה פעמיים שלוש הרב אמר בהתוודות, הוא אמר, אתה פרדם, אתה וילדר מנש, אתה אדם פראי, רשב"י רקד עם הילדים בתהלוכה, אתה ישבת בבית ואכלת ארוחת צהריים, ואמרת לאשתך שמכיוון שזה ל"ג בעומר חסר מלח, זה לא מתאים לסעודה של ל"ג בעומר. כיוון את זה למישהו? לא יודע, הרב דיבר, הוא דיבר. היו אנשים שהיה מדובר עליהם כנראה, הוא דיבר כנראה על איזה מציאות. מה זה נוגע אלינו? מה זה קשור עם ספירה סאויד? יש לה הרבה מה להודות. אני לא יודע אם אנחנו יכולים להבין מה זה ל"ג בעומר, אני לא יודע מה. אבל שאני שומע מהרבה שאם יש 10,000 ילדים ועוד ילד אחד יבוא, זה גורם לרשב"י נחת רוח, זה עושה רעש בכל העולמות וזה בעין ארוך. והרב אומר, אל תסתפק שאחרים עושים, אז צריך להודות להשם שהרב מלמד אותנו איך צריך להתייחס ל"ג בעומר. כל השבוע של ספירת ההוד, מה צריך להיות ספירת ההוד? להודות להשם שאנחנו שומעים מהרבה מה המשמעות של ל"ג בעומר. יכול להיות אדם של ל"ג בעומר יהיה מוסיף המדורה ויעשה דברים טובים, שזה טוב מאוד, אבל זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה. אין הכוונה, אין הכוונה שלא צריכים ללמוד מיימר לכבוד ל"ג בעומר, כי בפועל ממש כל אברך שנמצא כאן היום יום ראשון יקבל על עצמו ללמוד מיימר לכבוד ל"ג בעומר וילמד אותו מחר יום שני, ויחזור עליו ביום שלישי, ויחזור עליו ביום רביעי, ויחזור עליו ביום חמישי, ויבוא לתהלוכה שהוא למד מיימר על ל"ג בעומר 4 פעמים, אז התהלוכה תהיה באופן אחר לגמרי. באופן אחר לגמרי. כי רשב"י עניינו תורה. אבל אם האדם לא מרגיש חיות להביא עוד ילד אחד לתהלוכה, זה מכיוון שחשר אצלו בהסתכלות על ל"ג בעומר. הרב מדבר על ל"ג בעומר כאילו מילים, שרק פותחים את המאמרים של ל"ג בעומר. מה צריך לעשות? צריכים לשים את כל הדברים בצד. כל אחד יש לו פקל שלו, אבל כל הפקל זה מה שנוח לי, זה לא מה שטוב לי. יש מאמר קצר מהרב שהרב אמר פעם ראשונה על רשב"י בתשי"ז בחי אלול. הרב הביא מאמר להבין מה שכתוב בזוהר מן פני האדון דה רשב"י. כתוב שהתנאים אמרו על רשב"י, אתה הקדוש ברוך הוא. זה מביל, קשה להבנה, קשה לחזור על זה. אתה הקדוש ברוך הוא, אתה
נכון, אבל יש גבול, אתה רוצה להגיד שאתה מיוחד, אתה צדיק, כן, מה? אז יש מאמר מהדמור הזה, כן, שהדמור הזה כן מדבר בזה. מה הכוונה בדברי התנאים שאמרו לו? והרב שם חוזר על מאמר של הדמור הזה, כן. מאמר שהוא דו וחצי. הרב אמר אותו בחי אלול. אם תאכל בקלות, ואם תאכל אפילו יותר צריך להתאמץ על זה. שני, שלישי, רביעי, חמישי, לפני התפילה לחזור על המאמר הזה. כל יום, תחזור על המאמר. מאמר של דו וחצי, תחזור אותו. ואיפה זה נמצא? זה נמצא בתורת מנחם, חלק חף, כמדומני. כמו בימים הטובים, בתנ"ך. אתה רוצה להבין מה שאמר, תחזור על זה כל יום, אבל כל יום, שני, שלישי, רביעי, חמישי, על עניות דעתי גם שישי ושבת. תבוא הביתה שיקור, תבוא הביתה, תיכנס הביתה שיקור בשבת. שיקור. בלי טיפת לחיים תגיע שיקור. אתה גר ליד מנדי, איפה אתה גר? הוא גר פה קרוב? אתה תגיע אליו, הוא יגיע אליך. לא צריך להגיד לחיים, צריך ללמוד חסידס. אם לומדים חסידים, אתה רואה.
חיים, שחר לחיים. שחר, התעוררתי בתשובה מהכתבה, היה נפלא. העיר השחר. שחר היה נפלא. אמרת לו, אני לא זוכר, אמרת לו, אתה רוצה להעיב, שהמלמד יהיה אהוב עליו. היה שם כמה מילים בהתוועדות. אתה ענית באמצע התוועדות, לא ענית באמצע. לא ענית שהנפש הבא מזה הייתה בהתגלות. ענית באמצע התוועדות. נכון? חיים, חיים. אני באמת, אני נהניתי מאוד. עד לה באמת, נהניתי.